מה שמתחשק לך לשתות, היום תשתה איתי. תכתוב לי איזה פרח, תביא בקבוק, עשה אותי שמח, אתה יודע, אתה יודע. מזל טוב אילן, עד 120, מתים עלייך. הילה מהממת והמדהימה, המון מזל טוב, עד 120, מאחל לך אושר, כושר, בריאות, יושר, בנים זכרים, בנות נקבות, ו40 זה לא נורא, יש יותר גרוע. הילה שלי, אני אוהב אותך, שיהיה לך מלא מזל טוב, אני מאוד מעריך ומחכה לעוד ילדים, שיהיה לך אושר ובריאות והצלחה עם בעלך ונחת, וזהו, היה כיף איתך בצהריים סך הכל. מזל טוב! מזל טוב הילה, בינו חידת אמרה לי שהיא בגדה והיא עשתה סרטון עם מישהו אחר, אז יהיו שני סרטונים עם רינת, רק אחד איתי. מזל טוב! לרגל יום הולדתך ה-23/5, אני מאחלת לך מזל מעולה, שנה טובה, שלא יחסר לך מתוק, שיהיו לך רק בגדים מהממים, ויאללה, תאמצי חתול כפרה, הגעת לגיל. תראה שלא שכחת מה שהבטחת. מזל טוב. נכון בנות? לא שומעים אותן, רק התעוררו. אז הילה, המון מזל טוב, איזה כיף, שנה טובה. הילה יקרה, מה שיש לי לומר ש40 זו רק ההתחלה, אם תרצי אין זו אגדה, אז הרבה מזל טוב, להתראות. הילה, מזל טוב, אוהבים אותך. הילה, המון מזל טוב, תמשיכי להפיץ חיוכים, אהבה, שמחה, ולגעת ככה באנשים כמו שאת יודעת. הילה, לרגל יום הולדת 40, רצינו לאחל לך שתהיי מאושרת. שהצוערים יעשו לך פחות צרות. שאף אחד לא שלח לך בבוקר לדעה שהוא חולה. שהם יחתמו תמיד על הגמוש. שיהיה לך טוב גם הבית עם המשפחה, כי גם זה חשוב. לפעמים. מזל טוב. מזל טוב. אוהבות אותך. יום הולדת שמח הילה, מאחלת לך מהקור של חומת ברלין, שיהיה לך רק מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, ושלעולם לא תחווי עם מזג אוויר כזה קפוא. אוהבת. מזל טוב הילה. הילה, מחולה בעגה המקומית גם הילה מהממת, הרבה מזל טוב. רוצה לאחל לך שהעשור הקרוב יהיה עשור של שמחה, של אושר, של סיפוק. אני אוהבת אותך המון ומעריכה בטירוף. הרבה מזל טוב. הילה, מזל טוב, יום הולדת שמח. הילה יקרה, משפחת סומך מאוד מתרגשת לקראת היום הולדת שלך, ולכן החלטנו לעצב את כל הבית ברוח היום הולדת. תכלס, אני לא מאמין שאת בת 40. מי שמכיר אותך יודע שאת צעירה, ומי שעבר איתך את לונדון ופריז, שאסור לנו כמובן לספר מה היה שם, יודע שאת יותר צעירה מכולנו. אז אני מאחל לך המון מזל טוב, ושתמשיכי להיות כל כך מאושרת וכל כך משמעותית להרבה אנשים, ותמשיכי פשוט להיות מי שאת, כי לא צריך יותר. באהבה רבה. הילה יקרה, מזל טוב ליום ההולדת. השתמשנו בטריק הכי ישן בספר, תינוקות. רון לא מעוניינת כרגע להשתתף. מאחלות לך הרבה אושר ושמחה ואהבה. רון, תגידי מזל טוב. תמשיכי לחגוג את החיים. אוהבות אותך. היי הילה, כאילו את לא זוכרת, אני אדם במחזור ה' ויש לך יום הולדת 40 שמח! אז שיהיה לך מלא שמחה, בריאות, צחוקים, אושר, רובוטים, סליחה דודי. סליחה, שלום. הילה, שלום! מחזור ב' רוצה לאחל לך כל טוב, יום הולדת שמח, שתמשיכי לקחת צוערים על גבי צוערים ולהפוך אותם לעובדי מדינה מסורים, רציניים, מקצועיים. מי אתם? סליחה? הילה, מה העניינים? אנחנו נחזור א'. אהבה ראשונה. אהבה ראשונה לא שוכחים. אנחנו מזמינים אותך להצטרף למועדון המפוקפק של גיל 40 פלוס, אני לפחות. מתקרב בגיל 40. אוהבים אותך, גאים בך, ומקווים להתראות בקרוב. שמחים בשמחתך. מזל טוב הילה. הילה, מזל טוב, איזה כיף שאנחנו נחזור להוזיקים. תשמרי על הכלכלים שלך, היפים שלך. ועל כל המלתחה המהממת שלך. צולם ביום אקדמיה.
מזל טוב הילה ליום הולדת 40, מאחלים לך שתסגי לגדל עוד הרבה תוכניות צוערים. מזל טוב הילה ליום הולדת 40. שיהיה לך הרבה בגדים ונכדים. عقبال 120 بتمنى لك حياة سعيدة. הילה יקרה, רצינו לאחל לך דבר אחד, שופינג! הילה יקרה, בלי עיות כמובן, המון מזל טוב. אני אומנם לא איתכם בשבוע הזה, אבל אני בטוח שהחבר'ה חוגגים לך בטירוף. תמשיכי ליהנות מהחיים ולעשות כיף, ולעשות זומבה אצל מתי. אוהבים אותך מלא, המון מזל טוב. הילה יקירתי, המון מזל טוב. אומרים ש40 זה 40 החדש, ואפרופו משבר גיל 40, אצלך אני בטוח שזאת תהיה הזדמנות גיל 40, אז בעקבות כך מאחל לך את כל הטוב של העולם הזה יש להציע, ויש לך המון מה להציע לו. נשיקות. הילה, בת 40, יא אללה. אני מאחל המון שנים של זומבה, של הרבה שוקולדים ושל חיוכים גדולים ומאושרים כל בוקר. אוהב אותך, מזל טוב. You don't want a girl like me, I'm too crazy. But every other girl you meet is too gazy. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi? Come and rev it up like a Harley. Why is the best food always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want